חוש הומור. תשדיר אחד ואנחנו חוזרים. זהו אילן גרפל. בקיץ האחרון הוא נסע למצרים כדי להפגין בכיכר תחריר. הוחזק חצי שנה במעצר שווא ושוחרר תמורת 25 סוחרי סמים ומבריחי נשק. לאחרונה אמר שהוא אינו מתחרט על נסיעתו והוא סולח למצרים. כמו אילן גרפל, יש עוד רבים. גם הם ראו במו עיניהם את המציאות, אך אין להם את היכולת לעכל אותה. אם כל אחד מאיתנו יתרום נקודה אחת של IQ, נוכל להביא שכל לכל כך הרבה אנשים. דמיינו את השמחה שלהם כאשר הם יוכלו ממש לחשוב, לחבר משפט עם היגיון פנימי. חישבו כמה מהם נוכל להציל כאשר הם יבינו מי מסוכן ומי לא. אם נפתח את הלב, נוכל לתת להם חיים חדשים. זה בידינו. חייגו עכשיו 1-800 IQ לנזקקים, כי לכל אחד מגיע טיפה של שכל.